מה קורה אנשים, ברוכים הבאים לעוד פרק של רטרוויז'ן, אני בן, והיום אנחנו משחקים במשחק פלאש, שעדיין נמצא בקיקסטארטר, ראיתי הרבה יוטיוברים משחקים בו, איך יצא שעדיין לא שיחקתי בו, אני לא יודע, הוא נראה ממש מגניב, וקצת מפחיד, אז יאללה בואו נשחק, press space to start. קוראים למשחק דרך אגב, very organized, איך אני אשכח להגיד את השם של המשחק לפני שאני משחק. אוקיי, איך חמודי כזה. מצויר. אוקיי, מה אני אמור לעשות? Press space to interact. Pick up. Hold left shift to run. אוקיי, יש לי פנס. אוקיי. מה הצ'קליסט? מה אני צריך לעשות? Kettle. Jewelry box. בואו נתחיל מלמעלה. עשה את זה בשקט. אופן, איך אמרו לנו? או, שיט, זה היה מפחיד. שאל תגיד לי שאף אחד לא רודף ריי. אני בטח הגנב הכי גרוע בהיסטוריה. אם לא... לוקט! או מיי גאד. וואו! קצת הקפיץ. טייק דה מאני, פיק אפ. אין לי מה לעשות עם זה. או, שיט. יש פה מישהו? לא יודע, השעון מפחיד. איך אני אמור לפרוץ את הכספת? יש פה חשמל, מה זה? וואו, זה מפחיד הצלילי. היי. Turn on, לא נראה לי שאני רוצה לעשות זאת כרגע. Open, דובי! בטח אני צריך אותו משהו. לא, את זה אני צריך. אוקיי, את זה, את זה, את זה. לא, שום דבר. וואי, יש פה! אני יכול להיכנס לארון! רגע, מה יש לי בצ'קליסט? בוא נבדוק. שיט. Game console. Borrow. כן, דברים להזכיר, כאילו, לשאול. Kettle. אבל למה אני צריך kettle? למה אני צריך את הקומקום הזה? מה, איזה קומקום קסום? פיקאפ. היי. פיקאפ. לא רוצה את כל זה. את הספר, אני לא... פאק. טדי בר, אני... הולי פאקינג שיט, נראה לי שאני צריך לצאת. זה בטוח מרעיש. או דאם. אני רק מקווה שהוא לא בעקבותיי. זהו? הולי שיט, לא הייתי צריך לעשות את זה. אין פה אף אחד? סתם אני עוזה? משחק הזה ממש מפחיד. אני לא יודע אם הוא אמור להיות מפחיד. לא, למה אני אמור להרים כוס? לא אמור להרים כוס. פאק. קומקום, הנה. דבר אחד עשיתי. מה עוד? דיימנד רינג. וז! איפה אני מביא? שומע פה צעדים. יש פה משהו. אופיסקי. דאם. אופיסקי. פיקאפ. מה זה הדבר הזה? אין לי מושג. מה זה הדבר הזה? הולי פאקינג שיט, אני מפחד. המשחק הזה אמור להיות מפחיד כי אני לא הבנתי את ה... או. טייק אר. טייק, לא עוזר לי כל כך. פיק אפ, לא עוזר לי כל כך. טייק אר. מה זה אומר טייק אר? יש לי הרגשה ש... אומייגאד, מה זה? מה זה? הול! שיט! שהוא יודע שאני פה. אומייגאד. אל תפגע בי. תפגע בי! 6408. 6408.
יש! מה זה זה? אוו מיי גאד! אני מטומטם. אני מטומטם. מאני. טייק מאני. אבריטינג. מיי גאד, לסגור את זה? שאף אחד ידע. אוקיי, עכשיו איך אני יוצא מזה? Who the fuck is there? Oh fuck! Samek! No! No! Wow, $35,000! Unorganized, Steve. Okay. Listen, I feel like I really shot the building. Listen, I found at least the money and I earned $35,000. Listen, it's better than the things that told me to take. אה, אהבתי, הצ'קליסט כל פעם שונה. מעניין גם עם הקוד. 6408, סתם בשביל הצחוק. 6, אוקיי. 6, נו, 6, 4, 0, 8. יס? אוו שיט, לא טוב. טדי? טדי, אתה לא עוזר לי כל כך. טבעת יהלום. זה לא משהו שאני צריך? עכשיו אני לא צריך טבעת יהלום. נו, באמת. מובייל גיים. מי קודם תפס אותי? זה מה שמעניין. מה יש לי לקחת? רדיו, ברייסלט. איפה אתם נמצאים? איפה הרדיו נמצא? זה אני יכול לקחת? זה אלו, אני לא צריך לקחת את זה. טאבלט! יופי. דבר אחד, מובייל פון. איפה אתם תשמים את הפלאפון שלכם? יש פה במקרר? אני צריך לקחת משהו? Game Console Portrait of a Lady. נעשה פה. אף אחד לא יצליח לעבור. זהו, אני עשיתי לעצמי מבצר Fortress of Solitude. אם אני צריך לעבור, הלך עליי. Digital Camera, Game Console. What the fuck? מה זה כל האסים ושמסים האלו? פאקינג עד הוא לא ימצא אותי. אין מצב שהוא מוצא אותי. אמרתי את זה, אין מצב שהוא מוצא... מה אני אעשה עם הגריל? ברייסלט. גיים קונסול. אבל גיים קונסול זה אמור להיות ב... או בחדר של הילד, יכול להיות? מה יש פה? יו! אסקייפט! $100! באמת. פעם אחרונה. יש לי קצת יותר זמן. עכשיו בוא נראה מה יש לי. סטמפ אלבום, DVD פלייר. אוקיי, טלוויזיה. אוקיי, זה דברים שאני יכול להסתדר. טלוויזיה. הופה, טוב שאני מחזיק, Game Console, זה היה פלייסטיישן 3? קומקום, הנה, יופי, מה עכשיו? Computer Tower? מה זאת אומרת? מייקרוויב, מיקרוגל, אוקיי. Gold Bar. מטיל זה, מאיפה נמצא? כמובן. אכפת להם אם אני אשם בתיה פה? זה, הייתי צריך את זה? וואו! פה, מה עם זה? DVD פלייר. לביזה אני לא צריך כבר. פיק אפ, לא צריך. Computer Tower. אוקיי, אני צריך למצוא במפתח, נכון? מפתח של החדר. מפתח. אופיסקי. שאני לא מהיר אף אחד, כן? רדיו, אני לא צריך. קומפיוטר טאוור. 6342. אני סוגר את כל הדלתות. 6342. 6, 3, 4, 2, יש! אני בו... וואו! מצאתי הכל, נכון? וואו! יש! מה אתם אומרים על זה? 3 דקות 46 שניות. פרופשיונל טיף, אין מה להגיד, אני לא יודע אם זה מחמאה, אבל לפחות במשחק מחשב אני גנב כמו שצריך, אני גם שחקתי במשחק טיף ועברתי אותו, לא שזה המשחק טוב, חושב שזה המשחק יותר טוב מטיף, אבל כן, באמת משחק ממש ממש כיפי, ממליץ לכם, תכנסו לגיימג'ולט.com, זה אתר שבדרך כלל אני משחק שם את רוב משחקי האינדי,
יש את זה בדיסקריפשן למטה אצלי בווידאו, אז מקווה שנהנתם. תעשו לייק וסאבסקרייב. יותר רבק הבא, יאללה אנשים, ביי, וואו! לא, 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 לא.